אתם משקיעים באימונים, אבל עדיין אתם לא מרגישים טוב את שרירי המטרה. בסרטון הזה יש לי כמה טיפים בשבילכם. הסרטון יהיה קצת ארוך, אבל שווה. קודם כל, למה אני מתכוון כשאנחנו לא מרגישים את שרירי המטרה? לדוגמה, אנחנו מבצעים את התרגיל לחיצת חזה, במוט, במכשיר, בכל מכונה ספציפית שיש, ואנחנו לא מרגישים טוב את שרירי החזה. אנחנו לא מרגישים אותם באימון, ולא מרגישים אותם נתפסים אחרי האימון, אנחנו מרגישים טוב את יד אחורית, אנחנו מרגישים טוב את הכתף, אבל לא את שרירי החזה. או לחלופין, אנחנו מבצעים תרגילים לרחב הגבי, ואנחנו לא מרגישים את הרחב הגבי, אנחנו מרגישים את הביספס, אנחנו מרגישים כתף אחורית, צד שכמות, כל מיני קשקושים מסביב, אבל לא את שרירי המטרה. הטיפ הראשון, והוא החשוב מכולם, זה לפתוח את הראש לדברים חדשים, לטכניקות אימון חדשות, לשיטות אימון נוספות, ולא להיות מקובעים בדרך הרגילה שאנחנו רגילים להתאמן בה. הטיפ השני מדבר על הנושא של פרוגרסיב אוברלוד, אבל לא פרוגרסיב אוברלוד בנושא של סטים או חזרות, אלא יותר בנושא של משקלי עבודה. כאשר אנחנו כל הזמן מתעסקים בלהרים את משקלי העבודה, אנחנו מפספסים את הטיפ השלישי. הטיפ השלישי מדבר על הנושא של קשר מוח שריר או muscle mind connection. כאשר אנחנו מרימים משקל כבד, המוח שלנו יש לו פקודה אחת, להרים את המשקל הזה ויהימה. מה שקורה במצב הזה, אנחנו מפעילים את כל הגוף כיחידה אחת, לא שזה דבר רע, ואנחנו תוקפים את המשקל עם כל הגוף. אנחנו לא יכולים להתרכז בשריר המטרה שאנחנו רוצים להרגיש. כשהמשקל כבד, קשה לנו להתבונן פנימה, קשה לנו להיכנס לקשב פנימי ולהתרכז בשריר המטרה. הטיפ הרביעי מדבר שככה לתקופה קצרה, אוקיי, לא לגמרי, נעזוב טיפה את התרגילים המורכבים ונעשה קצת יותר תרגילים מבודדים. תרגילים מורכבים זה הדרך הכי נכונה לעלות במסת שריר, כולנו יודעים את זה, אבל למי שלא מרגיש את שריר המטרה, כנראה בשבילו זה בעיה. בנוסף, תרגילים מורכבים יגרימו לנו להרגיש את שרירים הדומיננטיים שלנו. טיפ מספר 5, נסו להפחית קצת את משקלי העבודה ותנסו להתקדם יותר בקצב של חזרות או סטים. כשאתם מרגישים את שרירי המטרה שלנו ואתם מרגישים שהשריר הרלוונטי נתפס אחרי האימון, לאט לאט תתחילו להעלות שוב את משקלי העבודה, אבל בקצב יותר איטי ממה שאתם רגילים. הטיפ השישי מדבר על טכניקת אימון שנקראת התשה מוקדמת. אני מאמין שכולכם מכירים אותה. מתחילים בתרגיל פשוט ומסיימים זה בתרגיל מורכב, מחברים בין שתי התרגילים האלה ומבצעים סט קצת יותר ארוך. אבל זה לא בדיוק מה שאני אומר. מה שאני אומר זה שאנחנו לוקחים את הרעיון הכללי ומתחילים ליישם אותו בצורת אימון חדשה. אז מה שאנחנו עושים לכל קבוצת שרירים, אנחנו בוחרים לנו שתי תרגילים, ואנחנו בוחרים תרגיל מורכב ותרגיל פשוט. אחרי שאנחנו סגורים על התרגילים בתוכנית האימון שלנו, אז מה שאני רוצה שתעשו, תתחילו תמיד בתרגיל הפשוט, ואחרי זה תעברו לתרגיל המורכב. בנוסף, כשאנחנו מבצעים את התרגיל הפשוט, אנחנו רוצים להגיע למצב שהשריר מתחיל לשרוף, שהוא נהיה יותר עייף, אבל לא להגיע לכשל. אחרי שהגענו למצב שאנחנו מסיימים את שלושה הסטים האלה, אנחנו אמורים להרגיש פאמפ טוב בשריר המטרה, ומה שאנחנו נעשה, נעבור לתרגיל המורכב. בשיטה הזאת נסו לעבוד עם יותר חזרות. בנוסף, תנסו לגרום לעצמכם שהגוף שלכם יהיה מקובע בצורה מושלמת, כדי שתצליחו להתרכז בשריר המטרה. גם בתרגיל הפשוט וגם בתרגיל המורכב, במיוחד במורכב. אני מאוד אשמח שתשתפו אותי אחרי שתנסו את הטכניקה הזאת. כמובן שהסרטון הזה מתאים אך ורק לאנשים ששולטים בטכניקות ומבינים שהתרגילים המורכבים מתחילים בשרירים הגדולים, ודרך מפרק הכתף, השכמות, ולא דרך מפרק המרפק. אז אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח שתשתפו ותפרגנו בלייק, ואתם יכולים להרביץ גם עוקב, ונתראה בסרטון הבא. ביי חברים.